אנחנו נמצאים בפרשת בחוקותיי. כתוב בפרשה, אם בחוקותיי תלכו, ומובא שבן אדם שילך בחוקות התורה יקבל את כל הברכות. אומר רש"י, מה זה אם בחוקותיי תלכו? תהיו עמלים בתורה. אם תהיו עמלים בתורה, תקבלו את כל הברכות שמובא בהמשך. למה? כי אתם עמלים בתורה. רבותיי, צריך להבין מה פשר העניין. למה בן אדם שלומד אנגלית, בן אדם שלומד מתמטיקה, הוא מקבל את השכר שלו רק אם הוא מביא תוצאות. אם הוא הביא תוצאה, הוא קיבל. הוא לא הביא תוצאה, הוא לא קיבל. בן אדם שלומד תורה, גם אם הוא לא מביא תוצאות, הוא מקבל שכר. למה? על מה אתה מקבל שכר? לא הבנת את הגמרא. אז לא תקבל שכר. הבנת, תקבל שכר. מה הפריבילגיה שיש למי שלומד תורה, שהוא מקבל שכר גם אם הוא לא הבין את הגמרא, גם אם הוא לא הבין את מה שהוא למד? אלא רבותיי, כתוב שהתורה היא כשור לעול וכחמור למסע. מה הפשט כשור לעול וכחמור למסע? אז שמעתי בזה וורט חזק. היה שור אחד שהתחיל ללכת בשדה של בעל הבית, הוא התחיל ללכת את התלם, הוא רואה בצד השני שהוא הולך לכיוונו, הוא רואה חדר אוכל מלא בפסטרמות, נקניקיות, רואה שם כל טוב, כל הדרך הוא מתחיל לרקוד, הולך בריקודים, איזה יופי, עוד רגע, הפסטרמות, כולם בתוך הפה שלי, עם הקבבים, רוקד, הוא מתקרב כבר לחדר אוכל, ממש מתקרב, כבר יוצא לו ריר, כבר לא עומד בזה. איך שהוא מגיע, בעל הבית עושה לו סיבוב, נו, וחיכיתי, אבל טוב, הוא רואה בצד השני יש עוד חדר אוכל. בחדר אוכל הזה יש קבבים, בשרים, הכל. מתקדם, מתקדם, מתקדם. כל הדרך הוא רוקד. ואז שהוא מגיע לשם, בעל הבית עוד פעם עושה לו סיבוב. הוא אומר, זה בעל הבית משוגע. מגיע לחבר שלו החמור. הוא אומר לו, תקשיב לי, אני נפלתי. בעל הבית משוגע. יש חדר אחד, חדר אוכל משתי הצדדים. מלא בשר, מלא פסטרמות, קבבים. הוא עושה לי סיבובים. אני רק מתקרב לאוכל, עושה לי סיבוב מפה, סיבוב משם. אומר לו החמור, לי בעל הבית משוגע כפליים. אומר, כל היום הוא עושה לי את רחוב רבי עקיבא, הלוך, חזור, הלוך, חזור, הוא משוגע, עושה ממני יויו. שואלים את בעל הבית, תגיד לי, מה אתה משגע את החמור ואת השור? משגע? תגיד לי, אתה חושב שאני משגע את החמור ואת השור? השור הזה הלך, הלוך, חזור, הלוך, חזור, אתה יודע מה הוא עשה? הוא עשה לי פה 80 תלמים. החמור הזה הלך את רבי עקיבא, הלוך חזור, הלוך חזור, אתה יודע מה הוא עשה? הוא העביר את הדירה מצד אחד של הרחוב לצד השני של הרחוב. מי ששואל את השור ואת החמור, מה עשיתם? אומרים לו, לא עשינו כלום, הלוך חזור, הלוך חזור. אבל אם אתה שואל בני אדם מה השור והחמור עשו, אומרים לך, אוהו, אוהו הם עשו. השור עשה 80 תלמים, החמור העביר את כל הדירה מצד אחד של הרחוב לצד השני. מגיע בן אדם ואומר, שאני עומד בתורה, מה אני עשיתי? הגעתי לשיעור, נכנסתי מפגר וישרתי מפגר. לא יודע, לא מבין מה שכתוב פה, כל האותיות קופצות לי. ניסיתי להבין ולא הבנתי. אבל אומרים לבן אדם, אתה חושב שלא עשית שום דבר? נו, אז למה לבוא מחר לשיעור? למה לבוא מחרתיים? לא הבנתי כלום, לא מבין כלום, לא קולט, סתום קומפלט, לא קולט. אומר לך הקדוש ברוך הוא, כשור לעול וכחמור למסע. בן אדם כזה שחושב שהוא עומל עוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם, לא יוצא מזה שום דבר, אתה שור, אתה חמור. אתה לא מבין
אם אנחנו מסתכלים על השור והחמור, הם עושים ועוד איך עושים. אלא מה? הם חושבים שהם לא עושים. שאנחנו מגיעים ולומדים כל פעם, עוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם. אז אנחנו חושבים שאנחנו לא עושים כלום. אבל תדע לך, באה התורה ואומרת לך, אם מחוקותיי תלכו, מספיק לי העמל בתורה. העמל בתורה כבר תקבל את כל השכר. כי למה? כי בכל פעם ופעם שאתה לומד, גם בלי שאתה מבין, אתה בונה עולמות. אתה יודע מה שאתה עושה בלימוד שלך? אתה פועל גדולות ונצורות, גם אם לא הבנת. אז נכון שאנחנו לא רואים את זה, אבל זה אומר לך הקדוש ברוך הוא, מספיק לי עמל בתורה. רבי עקיבא, כולם מכירים את רבי עקיבא, שהיה עד גיל 40 עם הארץ, יום אחד הוא הלך ברחוב, הוא רואה שמטפטף טיפות מים על אבן, מטפטף, ובסופו של דבר נהיה חור, שאל עקיבא, איך נהיה חור? הרי טיפה אחת של מים לא יכולה לעשות חור, ועוד טיפה לא יכולה. אמר עקיבא, אם טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה יכולה לעשות חור בהבל, ודאי שהתורה יכולה לעשות, לרכך ולהפוך את הלב של האדם. רבותיי, מה כתוב כאן? הגיע רבי עקיבא ושאל את עצמו, הרי הטיפה האחרונה ודאי זה לא היא שעשתה את החור, וגם הטיפה שלפניה לא עשתה את החור, והטיפה שלפני לפניה, וגם הטיפה הראשונה, שום טיפה לא עשתה את החור, אז מי כן עשה את החור? אמר רבי עקיבא, סימן שכל טיפה וטיפה יש לה חלק מהמהות של החור, שהיה את הטיפה הראשונה לא ראינו כלום, היה את הטיפה השנייה, לא ראינו כלום. שהיה את הטיפה מספר מיליון, ראינו. מה הפשט? הפשט הוא שכבר הטיפה הראשונה כבר התחילה לפעול פה בחור. כבר הטיפה השנייה התחילה לפעול, רק אנחנו לא ראינו את זה. אמר עקיבא, אם הטיפה הראשונה כבר התחילה לפעול, הטיפה השנייה רק לא ראיתי את זה, אז כך גם אני שאני אלמד תורה. אני אלמד פעם אחת ופעם שנייה. אני אומר, מה זה? אני לא, זה לא, לא שינה אותי, לא השתניתי. התשובה היא, שום דבר. אתה תעשה אותי עוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד. בסוף תראה שאתה בן אדם אחר. בסוף אתה בונה עולמות אחרות. נמצאנו למדים שאנחנו צריכים לדעת, שאנחנו עומלים בתורה, אנחנו לא סתם עומלים בתורה. אנחנו כל פעם ופעם שאנחנו עומלים בתורה, מה אנחנו עושים? אנחנו בונים עולמות, אנחנו משנים את עצמנו, משנים את כל המהות שלנו, שמעזרנו, שבעמל התורה שלנו בכל פעם ופעם, נזכה לדעת את כל התורה כולה. אמן ואמן.